ידעתם שאיסור לשון הרע הוא גם על דבר אמת, על דבר אמיתי, על דבר שהוא נכון? החפץ חיים בתחילת הספר שלו הוא מונה שמה את כל העבירות ואת כל המצוות שאפשר, עלולים בני האדם לעבור בזמן שמדברים לשון הרע. אבל כמעט הכל שם זה סוג של כפל מבצעים. כלומר, כמו כהן, אם אדם מדבר לשון הרע על כהן, הוא יעבור על מצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לייקר ולכבד את הכהנים וקידשתו. אם הוא ידבר על לשון הרע על זקן או על תלמיד חכם, הוא יעבור על מצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. אבל האיסור לשון הרע, העוון שנקרא לשון הרע, הוא מתחלק לשלושה. איסור לשון הרע, איסור רכילות ומוציא שם רע. מוציא שם רע הוא החמור שבכולם. הוא לספר המצאה שקר, ממש שקר, לשקר, להמציא דבר רע, או בצורה של לשון הרע או בצורה של רכילות. לשון הרע זה ללכת לספר דבר גנות, דבר רע, דבר שיגרום נזק לאדם אחר. לדוגמה, ראובן הולך לשמעון, אומר לו שמעון, ידעת שלוי הוא לא אדם חכם. ידעת, לוי, אני ראיתי אותו עושה עבירה. היי, ראובן, אבל זה לשון הרע. לא, אומר לך ראובן, זה לא לשון הרע, למה? אני ראיתי אותו עושה את העבירה הזאת. זה אמיתי, זה באמת, זה נכון. לא, ראובן, זה לשון הרע. רכילות זה כאשר אדם אחד לוקח, כמו אוכל, לוקח סחורה מזה ומעביר אותה לזה. הולך ראובן לשמעון ואומר לו, אתה יודע, אני שמעתי את לוי מדבר עליך שמעון, דבר רע. וכך, מה עושה ראובן? הוא גורם למריבה, שולח מדנים בין שמעון ללוי. במשלי, הפסוק מונה שם 7 דברים, שנאות, 7 שנאות דברים שהקדוש ברוך הוא שונא אותם. והקדוש ברוך הוא מכנה אותם תועבות. תדמיינו מה אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא מכנה תועבה. מה זה מתועב? ומבואר בירושלמי שהקשה שבכולם, כלומר התועבה הנוראה ביותר, התועבה הנוראה ביותר שהקדוש ברוך הוא שונא ביותר שיש, זה משלח מדנים בין אחים. זה שהולך רכיל, גם הוא ידבר דבר אמת, זה שהולך מדבר לשון הרע, הקדוש ברוך הוא שונא את זה, והקדוש ברוך הוא מתעב את זה. עכשיו אנחנו ניזהר. כאשר אנחנו יושבים ומדברים עם מישהו, הוא מספר איזה סיפור, ואנחנו רגע, זה גנות, זה דבר רע על אדם אחר, מה שמספרים פה. יש פה משהו, מספרים פה סיפור רע. אנחנו נגיד, היי, זה לשון הרע, אנחנו מעדיפים שלא לשמוע את זה. בואו נדבר על משהו אחר. אומר לנו הבן אדם, כן, אבל זה אמיתי, זה לא לשון הרע, אני ראיתי, אני יודע, אני אומר לך את זה ודאי. אומר לו, כן, אני מבין אותך, אני יודע שזה ודאי, אבל זה לשון הרע. התורה ציוותה אותי לא לשמוע את זה. התורה ציוותה אותי לא להאמין לך. בעזרת השם, שנזכה לשמור על הלשון שלנו, נזכה לשמור על האוזניים שלנו, ונזכה לביאת גואל במהרה בימינו אמן.